שלום, אני אוהד מ-YYY Deals. אני רוצה להציג בפניכם את הסטרימרים מבית היי מדיה, מהחברות המובילות בעולם לייצור סטרימרים. אבל לפני כל זה, למה בכלל אני צריך סטרימר? סטרימר בעצם מאפשר לי להזרים לטלוויזיה מדיה מכל המחשבים שיש לי בבית, או מכל אביזר פלאש אחר. כוננים, דיסק און קי, לראות סרטים, תמונות, לגלוש באינטרנט, לשמוע מוזיקה, כל זה בלחיצת כפתור על השלט, מבלי שאני בכלל צריך לקום מהספה. אני רוצה להציג בפניכם את סטרימר מדגם HD600C. בסטרימר יש דפדפן אינטרנט, יוטיוב וווב סרוויסס. הקופסה נפתחת בקלות ומאפשרת הכנסת הארד דיסק לסטרימר שקע HDMI, כניסת USB 3, Wi-Fi תקן N המהיר ביותר, ניתנת אחריות לשנה ואפשרות להרחבת האחריות ל3 שנים נוספות.